נעים מאוד, שמי אילנה ואני גרה בקריית ביאליק. דרך המלצות, אנשים המליצו לי עליו, אמרו לי יש פה רופא נחמד וטוב וצוות מעולה ועובדים יפה. כך הגעתי למרפאה. עשיתי אצלו שתלים בכל הפה ואני ממש רוצה לציין שאין טיפול כזה ושירות כזה. קצת, כן, היו לי קצת חששות, אבל ברגע שהתיישבתי אל הכיסא אצל דוקטור פסול, הרגשתי ממש כמו בבית. הם אמינים, אנשים אמינים, צוות מעולה. מצוין, אני מרגישה מצוין עם התוצאות. אני יכולה לחייך ולהראות את השיניים היפות שלי וכולם מחמיאים לי. אני כבר 3 שנים אצל דוקטור, ולא רק אני, אלא גם הבן שלי עשה שתלים אצלו ומאוד מבסוט, וגם הנכדות טיפלו אצלו מאוד, ואני המלצתי להרבה להגיע למרפאה, כן, בחום.